זה הבית שלי, יש לנו נוף יפה של נצרת, פינת הקפה, עם מקרר קטן, יש לנו פה את ארון הבגדים, כמה שהצלחנו להביא, בין הפוגה להפוגה, נסענו והבאנו עוד קצת בגדים. אני גרה במושב שתולה. אנחנו 3 חודשים מפונים פה לנוף הגליל. אני ובעלי עצמאים, אז הוא נשאר עובד עם בעלי חיים שאי אפשר לעזוב איתם. לים, שם העגלה שלו. אני פה עם ההורים, עם הילדים שלי ועם הנכדים. 4 דורות. כפיים, כפיים, כפיים. והבן, לשמחתי, אתמול יצא מעזה, אחרי 3 חודשים. הבן הזה אתמול חזר מעזה. כפרה, הוא חסר. יצאתי עכשיו מהמילואים. אחרי 94 יום, כל הלוחמים חוזרים הביתה. אין לך איפה לחזור. אני לא יכול לחזור מאז, אבל אני הולך ממלחמה למלחמה. פתרון שנתנו לנו שאומרים, הולכנו וסקרו דירה, זה לא פתרון שמבין את המצב שלנו ברמה הקהילתית וברמה המשפחתית, כי אנחנו לא נעזוב בלי אמא שלו. אמא שלו לא תעזוב בלי הסבים, הם לא יעזבו בלי האחות של הסבתא ובלי הסבא השני. אז עד שזה יקרה, אנחנו כאן וזה לא פשוט, אני נגיד חזרתי לעבוד. ברמה הכי פשוטה, אני יוצאת מפה לפני ארוחת בוקר כזאת ואני הולכת לארוחת צהריים. אני לא גרה בבית שאני יכולה לשאלה עצמי. כאילו הרגשה כזה שאתם לא פה ולא שם. אז ככה עליתי לנוח צהריים, ברקע אני שומעת בחדשות שיש פגיעה ישירה בשתולה, קפצתי מהמיטה. לך תראה עם אביחי שם, על הבית. בית של השכנה, פגיעה ישירה, הבן שלה היה בבית, פצוע קל, תודה לאל. בסדר מיכאל, אל תלך לבד עם אתה, אני לא מסכים, באמת שאני לא מסכים. תגיד לי, אין ברירה, מה זה אין ברירה? תגיד לי, מה זה אין ברירה? יש ברירה, שאלך כל המטע וכל החופות לעזבית. אין לנו שום קושי, הקושי שלנו רק להגיע הביתה. הבישולים של הבית, השבתות שהיינו ביחד, זה מה שאני מבקשת מאלוהים. חוסר ודאות זה דבר מאוד קשה, ולא באים לדבר איתנו. אנחנו ניזונים כמו כולם מהתקשורת, מההודעות שהרב שץ שולח. באיזשהו זמן יגידו לנו, טוב, תחזרו הביתה. ואז אנשים יחזרו. ואז מה, אנחנו נהיה השפני ניסיונות השניים של השביעי באוקטובר.